מדריכי תפוח יקרים, שמי ערן רביב ואני מנהל מחלקת התוכן בעמותת תפוח. אני שמח לברך אתכם עם כניסתכם למרחב הווירטואלי של קייטנות הקיץ של עמותת תפוח. במהלך חודשי הקיץ עתידות להתקיים 75 מסגרות קייטנה לילדים בגילאי בית הספר יסודי ב-25 מוקדים שונים בפריפריה בישראל, וכל אחד ואחת מכם עתיד ליטול חלק במיזם חשוב זה. במיזם המשותף של תפוח ומשרד המדע ניתן את האפשרות להורים מעוטי יכולת מקריית שמונה ועד אילת לשלוח את ילדיהם בעלות סמלית למסגרת העשרה בתחומי הטכנולוגיה והמדע המהווים חלק בלתי נפרד מהשתלבות בחברה הישראלית במאה ה-21. אז מה יש כאן בעצם במרחב הווירטואלי? בקישור הראשון מתחתיי תוכלו למצוא מידע לגבי פעילות עמותת תפוח לשינוי פני החברה בישראל במצגת פרזי אינטראקטיבית. הכישורים שמתחת ייתנו לכם רקע פדגוגי על אוכלוסיית היעד שאתם עתידים לפגוש, ילדי כיתות א' עד ו', ומידע לגבי התוכנות והאתרים השונים שתשתמשו בהם במהלך הקייטנה. לקריאת מערכי השיעור המפורטים והמתודולוגיה להנחיית הפעילויות, אתם מוזמנים לפנות לכישורים הבאים בדף, ולאחר שעברתם עליהם, אתם מתבקשים לבצע מבדק ידע קצר שנמצא בכישורים שבתחתית הדף. אנחנו כאן לשירותכם. לקבלת סיוע בנושא התוכן, תוכלו להשתמש בפורום המדריכים, בחדר הצ'אט ובטיפים הפדגוגיים הנמצאים פה במרחב הווירטואלי. לסיוע בנושאים מנהליים, אתם מוזמנים לפנות ישירות לרכז הפעילות היישובי. לסיום, אני רוצה לומר לכם תודה גדולה על השותפות בהפעלת הפרויקט החשוב הזה, ולאחל לכם קיץ נעים וקריר. נתראה בקייטנות. בהצלחה!